מצטערת אדוני, אני לא יכולה לעזור, אני צריכה לקדם את התור, אני... רגע, תני לי שנייה. אדוני. את יכולה לקרוא לי נתי? תשמע, ההורים השאירו חובות, אני לא יכולה לאשר הלוואה בלחיצת כפתור. בלי הלוואה נאבד את הבית. חשבתם למכור, מחירי השוק לא רעים, אדוני. לא צריך לקרוא לי אדוני. תראי, אני וההורים שלי היינו בתאונת דרכים, שניהם נהרגו. משתתפת בצערך. הבית זה מה שנשאר מהם. מאמינה. אני ואחותי עושים מה שיכולים לחצות את החוב, שנינו עובדים, אני עזבתי לימודים. אני מבינה. והמדינה לא מוכנה לבוא לקראת קלה על ההדק, אין צדק. אין מי שייתן אוזן קשה ותוסים את הכף כדווקא כמו כף המצלצלת. בורחים אותך טיח, מתקשים כמו מלט. אדוני, אני באמת מצטערת. תגיש ערעור אדוני, תגיע שוב ביום שני. אין לי הסמכות. ולי יש איזה סמכות? לא בעניין הזה. אז למה את קוראת לי אדוני? אדוני? יו, יו! אדוני, אני קל להבטחה? לא, לא. איי, איך אני נאיבי. 542 יש פה? תקשיב! את הולכת לאשר את ההלוואה הזאת. בלי ריבית, בלי שיט ובלי למרוח אותי. הלוואה אושרה. תודה ויום טוב, אדוני. תודה, גבירתי. מה זה? מי שאת ההלוואה הזאת? אין לך חשבון הזה אשראי? וואי. את מתעממת? אני לא יודעת למה זה הדפיס ככה זה. קחי את הדברים שלך באופי. מה? מה? את מפוטרת. זו עבירה פלילית. זו פעילת נחשפים, ואני אמצא את הדין. יש לי 4 ילדים, אני אם חד-הורית, אני לא... זאת לא הבעיה שלי, ככה. בבקשה, גבירתי המנהלת, מה הרחמים? אני לא יודעת איך זה קרה! איזה אנשים. צר לי על הבלגן, אדוני, לא מייצגת את הבנק הזה. אנחנו לא יכולים לשלוט בכל העובדים.